שיעור שהיה לפני, שכבר עסקנו בזה. יאללה, בחוברת, יש פה עוד חוברות, משאיר את הגבוהות. בואו תהיו ביחד. כמה? זה עמוד? בעמוד 66, שאלה 2. בסדר? נקרא את השאלה ותוך כדי נראה את הטבלה כמו שלמדנו. מכונות פרחים, בדקו כמה פרחים, נשארו, כמה פרחים בכל צבע, נשארו בסוף המכירה. בסוף הכל נשארו 40 פרחים. בסדר? נבדק את הטבלה. פה יש לנו את הכמות של הפרחים. סליחה. צבע הפרחים מול כמות הפרחים. יש לנו צבע אדום, שיש לנו 10, צבע צהוב, יש לנו 5, וצבע סגול גם 5, צבע לבן לא נתון לנו, וסך הכל נתון לנו 40. בסדר? טוב, נעשה כבר את הטבלה של השכיחות יחסית, נראה כמה אפשר לנו מהשאר. בואו נראה את הלבן. אם יש לנו 40 בצבע לבן, סך הכל, אז אנחנו צריכים להוריד את השאר בשביל למצוא 5 בצבע לבן. נוריד 5, נוריד עוד 5 של הסגול, 5 של הצהוב ועוד 10 של האדום. סך הכל מורידים 20, זה שווה ל-20, נשאר לנו 20 ימים. בסדר? נמשיך את הטבלה כמו שלמדנו ונמלא שכיחות יחסית של כל פרח ופרח. בסדר? אדום יש לנו 10 חלקי 40, צהוב 5 חלקי 40, סגול 5 חלקי 40, ולבן 20 חלקי 40. 20 חלקי 40 אפשר לצמצם לחצי, נכון? את זה אפשר לצמצם לשמינית, כי אם אני מחלק כל אחד יצא לשמינית, ואת זה אפשר לחלק לרבע, לחלק כל אחד ב10. טוב, בואו נראה את השאלה ונראה אם זה כבר נמצא לדוח. שאלה ראשונה, א', מה מספר פרחים הלבנים? 20, כבר מילאנו את זה, מצוין. תנו תראה שכיחיות מתאימה, את השכיחיות יחסית כתבו בשבר. הנה כמו שעשינו, מצוין. איך אני יודע ש5 חלקי 40 זה שמינית? אתה מחלק את שתי חלקים ב5. נכון? שתי צדדים מחלקים ב5, אתה מונה ואת המכנה. למה שאני אחלק אותם ב5 אבל? אני לא יכול לכתוב 5 חלקי 40? אתה יכול, אבל שמינית היא יותר מדויק. אנחנו רוצים שזה יהיה מספר כמה שיותר כאילו קטן ונוח. ולמה אני מחלק ב5 ולא ב10? כי זה מתחלק ב5, שני המספרים צריכים למצוא מספר שמתחלק בכמה מונה וכמה מכנה. 10 לא מתחלק ב5. צריך העניין כאן, 10 לא מתחלק ב10 וב-40. בסדר? ואיך אני יודע אבל איך לבחור? מתי לבחור 5, מתי לבחור 10, מתי לבחור 20? איך אני יודע מתי לבחור ומה לחלק? שאתה רואה שהמספר מתחלק גם במונה וגם במכנה. סתם מנחש? לא, המספר הכי גדול שמתחלק גם במונה גם במכנה. כן, זה 29. כן, לנחש פשוט? כן, תהיה יכול לעשות במחשבון גם. אפשר במחשבון? כן, יש לנו מחשבונים. יכול לעשות במחשבון, נראה איתך בזה. הייתי עושה גבולות כאילו 5, 10, 20, ברגע שהייתי הגיע לאותו מספר הייתי מתחיל לספור. טוב, לא משנה. טוב, שלוש שכיחיות עשינו. מה צבע הפרחים ששכיחותם הייתה גבוהה ביותר? הסבירו את תשובתכם. טוב? אמרנו ששכיחות זה המספר שיש אותו הכי הרבה.
בסדר? המספר הפרחים שיש לו הכי הרבה, 20, מספר הכי גבוה בטבלה. נכון? מצוין. האם צבע הפרחים הוא משתנה איכותי או משתנה כמותי? נכון, מה אמרנו בשיעורים הקודמים? שאיכותי זה תכונה שיש בדבר, וכמות זה המספר. נכון? אז צבע פרחים מהו? מה אתם אומרים? כמותי או איכותי? לכאורה איכותי. איכותי, למה? כי כמות זה הכמות של הפרחים, ואיכותי זה התכונה שיש בו, שלפי מחלקים. כן, משתנה כמותי זה בעצם השכיחות והשכיחות היחסית, וכל השאר זה בעצם תכונות שהן משתנים איכותיים. כן. אוקיי, זה תרגיל מצוין, פתרנו ביחד, שכל אחד שלנו לפתור בתרגיל 3, בעמוד 67, לפי מה שלמדנו, תודה שכיחויות, ושכיחות יחסית, וכמות, ויש לי גם אחוזים, אז יש פה אחוזים? יש פה גם אחוזים. טוב, אז תפתרו ביחד, לפני שלמדנו, שאלה היא בסוף תתעלמו, לעשות אותה ביחד בסוף. בסדר? איזה תרגיל 3? תרגיל 3, כן. 3. מסגר מסע בחירות הרשות, מסע יישוב בטל, מסע אחד הממתים, סקר גר, מה? אצלי לא רשום בטל. מסע אחד הממתים, זה רשום פסלות לעשרה. אז אחד הממתים, סקר גר, משפחות יישוב, שאולי מספר ילדים כל משפחתו, שגומלו לסקר היו לא משפחות ילדים, חצי משפחות, זה בטח לא שהוא בטח. השליחות שלנו. כן. למשפחות. כמה משפחות השתתפו בסקר זה? כמה משפחות השתתפו בסקר זה? מה, חרדים? 30, אין משפחה שיש לה 50. לא, כמה משפחות השתתפו בסקר, אז כולם. 3 ועוד 11 ועוד 20 ועוד 10 ועוד 10 ועוד 6 זה 50. מספר עגול, יפה. יותר משתי ילדים. יותר, לא כולל, כלומר. 30 היו יותר משני ילדים. יותר. אתה אומר יותר זה כולל 2 או לא כולל? לא, לא כולל. פחות 3, זה 47. זה גדול בלי שווה כאילו. תנו טבלת שכיחות מתאימה. צריך לשאול כמו שאנחנו תלמיד 3 יחידות, לא כמו סטודנט וגדול בלי שווה. תנו טבלת שכיחות מתאימה. ויש לנו 50, אז זה 3 ו-50. איך עושים 3 ו-50 ל... 3 חלקי 50. וזהו. לא מצטמצם. אני לא זוכר. זה המחשבון, זה בעצם. כן, זה פועל מחשבון, לצורך מחשבון. עכשיו אני שואל לו בתור 3 יחידות. כן, כן. עכשיו אני בסדר לצמצם את זה. רק החדשים, נגיד הסגול שיש לו שם הוא ייתן לי 7 עשרוני בכלל. לא, גם אתה יכול לעשות את זה, ואז יכתוב לך את זה, פשוט לא יכתוב לך את זה בפורמט יפה, כזה קטן כזה. עם ההתנחתן. אני כאילו באמת הייתי עושה כאילו 3, 6, 9. לא, אתה לוקח את המספר הכי גדול של המונה קודם כל. אתה מחלק במונה. אם לא מסתדר, אתה רואה מה... נכון, הייתי לוקח אחד מהם ועושה אחד, עד שהייתי רואה כאילו משהו מסתדר. תלמידים להתרכז. אם יש שאלות לתלמידים משהו, אפשר לשאול את המורה. מה השירות היחסית של המשפחות שבהן הגיעו יותר משלושה ילדים? זאת אומרת, אם אני זוכר שאמרנו בשיעור, השירות היחסית זה כמה הם מתוך. יותר משלדים. זה 50 ועוד 3 חלקי 25. עכשיו אנחנו חושבים את זה. טוב, אחוזים. אז עושים אחד המשותף. אני הייתי מעדיף לעשות קודם כל 10 ועוד 50 ואז זה חלק. אפשר. נכון? כן. 16 50, אז זה פתוח, זה מתחלק בשתיים. נכון? 10 ב-50? אני מתחלק רק בשתיים? 16, 16 50, זה מתחלק גם ב-4, 50 מתחלק ב-4? לא, 12 וחצי. אז יש לנו... אז 16, אז אמרנו 8 חלקי 25. כולם פתרו? רגע, מורה, שנייה. זה בלי אחוזים בסדר. בלי אחוזים? לא, אחוזים הוא אמר ש... עוד לא למד. תראו כן, הוא עוד לא למדו. אני אעשה את זה בסוף. לא למדנו אחוזים. טוב, אז בעיקרון עכשיו אני כאילו פותר אתכם ביחד את התרגיל, אפשר לתרגיל על זה? אוקיי. יאללה. עכשיו, את שאלה ה' נעשה ביחד באחוזים, בסדר? נעשה את התרגיל הבא גם, שאלה עם אחוזים. בסדר? אז אמרנו, שירות שירות יחסית שעשינו בסעיף ד' באחוזים. בסדר? אז למדנו בשיעורים הקודמים, שמה שעושים באחוזים פשוט תכפיל ב-100. בסדר? ראינו שהתשובה שם הייתה 16 חלקי 50. אז אם אני מכפיל את זה ב-100,
אז יצא לי את המספר באחוזים. מישהו עם מחשבון? מה? להכפיל ב-100 או להגדיל? זה 160 חלקי 50. כן. 1600 חלקי 50. 1600 1600 חלקי 50. 1600 חלקי 50. 16 חלקי 50. כפול 100. וכפול 32%. 132. זה שווה 32 אחוז. להקפיד לשום אחוז. כן? זה לא 32, זה אחוז. ככה לגדול כמה אחוזים? מה בעיה, זה נכון. ככה נשים זה חלק בשיעור. יחסי, תשים מתוך 100. לא, אין בעיה, זה חלק יחסי, תשים מתוך צריך 100. להגיע ל-100. זהו, אני גם... לא, 100 זה השלם. כן, אם אתה מכפיל ב-2, אז זה אותו דבר. למה להכפיל? אבל מה יצא לך? כי אז אתה... לא, זה יצא צריך להציג את זה זה יצא לך אחוזים, הוא צודק, זה יצא לך... אתה לא צריך להגיע ל-100. לא, זה 100 השבר. זה השלם. אתה צריך להגיע כמה אחוז, אם כמה אחוז השלם השבר שלך הוא מהשלם. 100, השלם שלך הוא 100. אז זה השבר, כפול 100 זה ייתן לך את האחוז. אוקיי. 100 זה השלם. זה החלק היחסי. אז אם הכפלתי אותו ב-100 זה ייתן לי את האחוז. כן. אם זה היה שלם, לצורך העניין, אם זה היה 50 חלקי 50, כמה הייתי מקבל? 100%. יפה, יפה. טוב. עכשיו את שאלה 5. זה נושא חדש האחוזים מבחינתם היה? זה היה נושא חדש מבחינתם? לא, זה כבר למדו את זה, פשוט לא הסברתי את זה לפני. טוב. שאלה 4 בעמוד 68. זה נפתור ביחד. 68, שאלה מספר. רגע, מה אני מכפיל באמת? את כל ה... את השבר שנמצא בשירות היחסית, מכפילים אותו ב-100 ומוצאים כמה זה באחוזים. במחשבון אני כותב כמה... השבר כפול זה, לפניכם תרש שכויות המתארת מספר החדרים בדירה בקרב כל תלמידי U2. בעמוד 68, שאלה 4. מספר החדרים בדירה. ומספר תלמידים. אוקיי, יש לנו פה 3 דירות, 3, 4 ו-5. ומספר התלמידים זה, ו-5 זה 6, פה זה 9, ופה זה לא ידוע. עשו לנו פה נעלם. ידוע ששכיחות היחסית באחוזים של התלמידים הגרים בדירה בת 4 חדרים הוא 25%. כמה תלמידים לומדים בכיתה י'2? בסדר? אנחנו יודעים ש9 זה 25% מהכולל. בסדר? אז נרשום את זה. 9 הוא שווה 25%. ואנחנו יודעים שהשכיחות היחסית שלו זה סך הכל חלקי 9. נכון? אז אנחנו יודעים ש6 ועוד 9 ועוד x, פה זה חלקי 9, שווה ל-25%. סליחה, כפול 100 שווה ל-25%. שמה הייתה השאלה בדיוק? מה הסעיף שאלת לנו? זה השאלה, זה הסעיף הראשון. כמה תלמידים יש ב-2? לא הבנתי כלום. באמת כן הבנתי, כן? אבל לא הבנתי כלום. אנחנו לא יודעים כמה תלמידים יש. נכון, יש לנו פה ב-5 יש לנו 6, ב-4 יש לנו 9, ב-3 אנחנו לא יודעים כמה יש. יש לנו x תלמידים. אוקיי. אנחנו לא יודעים כמה יש סך הכל בגלל זה. אנחנו לא יודעים מהו ה-x הזה. מה נתון לנו? שבדירה 4 יש 9. וה-9 הזה הוא 25%. אז אנחנו נמצא כמה השכיחות היחסית, ונשווה אותו ל-25%, ולפי זה אנחנו נדע כמה תלמידים יש. אוקיי. אוקיי, מצוין. אז יש לנו פה משוואה, את זה נחלק את שתי הצדדים ב-100, בסדר? נוריד את זה מפה, נחלק ב-100. זה אנחנו רואים שכמה יוצא, 25 חלקי 100 כמה? רבע. שווה רבע. אוקיי, עכשיו זהו, נראה איזה מסובך מדי. כן, הדרך טיפה ארוכה. למה? כפל בהופכי, לא?
אבל זה לא משוואה, מה, זה כאילו... משוואה? למה לא משוואה? לא, זה משוואה, פשוט להפוך, גם נגיד, עצם שרשום שם 25% חלקי 100, לא, אחוז ברגע זה כבר שקידלתי אמור, ב100 הלך האחוז. כן, אבל מה זה, איך עובדים עם 25, כאילו, אני פשוט הייתי ממיר ישר את האחוזים, כאילו, כותב רבע, כאילו, במאמר ראשון אני ממיר את האחוזים, ואז יש את זה טוב משוואה, ואז זה מאוד פשוט. ובשלב הזה ככה זה סבבה לכאורה. זהו, אני הרגשתי לציין שמשהו יחידות, כאילו הרמה היא כאילו, זה לא הרמה. למה, הם לא יודעים כאילו כפל בהופכים וכאלה? אין לי מושג. הם יודעים, אבל כאילו לא... זה לא דרך תרגיל כזה, אתה מבין? בסדר, אתה זה מחליט מה לא? אופי, יוצא לך 9 כפול 4, שווה ל-6 בעוד 9 בעוד x. היה צריך להיות יותר טוב. בואו נתכנס, זה שיעור, זה לכל דבר. בואו לא נחשוב על איך לעשות, זה אנחנו תלמידים עכשיו. בסדר? אוקיי, אני רוצה שזה דרך יותר פשוטה שנייה. אוקיי. טוב, בוא נעשה לפתור את זה פשוט. בסדר? נכפיל את זה. אוקיי, נפתור את זה בדרך אחרת. אנחנו יודעים שהשכיחות היחסית שלנו היא 9 חלקי מספר תלמידים בלוט 2, נקרא לו y. בסדר? ואנחנו יודעים שזה שווה ל-25%. נכון? וכמה זה שווה? זה שווה לזה כפול 100. נכון? אז מה אנחנו עושים? נבוא נביא את המכפלת צעד. 25 חלקי 100 שווה ל-9 חלקי y. וזה, נכון, זה רבע, נכון? אז בואו נשום את זה רבע כבר. ואז נכפיל את ה-y הזה בצד הזה פה. יוצא לנו 9 שווה ל-y חלקי 4. זה נכפיל את שתי הצדדים ב-4, שיהיה לנו מספר שווה, שהוא לא שווה, זה מספר רגיל. יוצא לנו 27 שווה ל... 36. לא, סליחה, נכון, 36 שווה ל-y. זה התשובה שלנו, נכון? מספר התלמידים בכיתה בלוט 2 שווה ל-36. בסדר? מעולה. שאלה 2, כמה תלמידים גרים בדירה בת 3 חדרים? אם כל התלמידים ביחד זה 36, ונתנו לנו פה שבדירה בת 5 חדרים יש 6 תלמידים, ובת 4 חדרים יש 9, אז בואו נחסיד פשוט 36 פחות 6 פחות 9, מישהו מחשבון? מישהו מחשבון צריך לשבת את השנייה? זה 21. 21. שווה ל-21. מעולה. מה השכיחות היחסית בשבר שהתלמידים גרים בדירה בת 3 חדרים? אמרנו שהיא פה, נוריד את ה-X, אנחנו כבר יודעים מה התשובה. 21. אנחנו יודעים שהכמות הכללית היא 36. השכיחות היחסית בשבר תהיה 21 חלקי 36. אפשר לצמצם את זה גם. כן? אפשר לצמצם את זה. אפשר לצמצם את זה, תעשו מחשבון. תראו כמה יוצא. 7 חלקי 9. כן, זה 7 חלקי 12. 7 חלקי 12. אז בלי יופי, מעולה. תרגלו לבד. טוב, אני פה תרגל לכם. טוב, זהו, אני משהו. טוב, חברים, תודה רבה, ברוך תהיה. זהו, אתה צריך להכין לך יותר, את התרגילים. דיברתי את זה, בסדר.